שני דברים למדתי כשצפיתי בסדרת צ'רנוביל. אחד, לא לאכול פיצה מול סצנות עם אנשים שהאור שלהם מתקלף. שתיים, פיצוץ גרעיני הוא רק ההתחלה של האסון. הבעיה היותר גדולה היא הנשורת הגרעינית שמרעילה את האוויר והאדמה, והנזק שלה נמשך עוד עשרות שנים קדימה. ואני נזכרתי בזה השבוע כי ביבי. שוב על שוחד ומרמה והפרת אמונים הוא חטף השבוע, ואפשר להגיד די בוודאות שמתישהו בקרוב הוא כבר לא יהיה ראש הממשלה, או כי הוא יחתום על עסקת טיעון, או כי הוא ייכנס לכלא, או סתם כי הוא ישן סיגרים ב-413,000 שקל. אבל סיום הכהונה של ביבי כראש הממשלה, הפצצה שמנדלבליט זרק השבוע היא רק ההתחלה. הנשורת והפסולת הגרעינית שביבי משאיר אחריו יישארו איתנו עוד הרבה הרבה זמן. שי ניצן צריך לעמוד להיות לדין בגלל שיש פה הפיכה, אין פה שוחד. המשטרה והפרקליטות יש להם נורמות בלתי נתפסות. זה נורמות שמתאימות באמת לארגוני פשיעה. דרך אגב, ליאת בן ארי, אישה שצריכה לשבת בצור לטעמי. אני יכול לרקום כל סיפור שאתה רוצה ולהביא אותו לסיפור של שוחד. הרי שוחד זה משהו אבסטרקטי. הרי גם אם אני אשאר לך שיר, גם אם אני נותן לך כמה בדיחות, וזה יכול להניע אותך לעשות איזושהי פעולה, זה שוחד. לא. לא, זה לא. תלוי איזה בדיחות אתה נותן לי. אם זאת הבדיחה על שר התקשורת שנכנס למסעדה רומנית ומזמין צ'ורבה ואומרים לו שזה עולה 7, והוא שואל, מה 7? למדתי לספור רק עד 5. זה לא שוחד, זה רק קבלת דבר במרמה. תקשורת, דודי אמסלם, מי האמין שאפשר להתאכזב ככה מבן אדם שנכנס לנעליים של איוב קרא? אתם מבינים? שביבי ילך, אנחנו עדיין נשאר פה תקועים עם דודי אמסלם. וזה לא עניין נקודתי. נשורת גרעינית מתפשטת לכל מקום. לאדמה, לנהרות, למשרד התרבות והספורט. הנה מה שהיה למירי רגב להגיד אחרי הגשת כתב האישום. לא יכול להיות מצב כזה שתהיה כאן הפיכה שלטונית, בגלל שמי שלא רוצה את נתניה להיות כממשלה, בגץ, יקבל... נבוא לכנסת. יש הפרדת רשויות בין כנסת, ממשלה ורשות שופטת. לא יכול להיות מצב שכאן הכנסת החליטה החלטה, ומי שיבוא לעשות הפיכה שלטונית, זאת התנגשות בדמוקרטיה, זאת הפיכה שלטונית. האם הם הולכים כאן להפיכה שלטונית? לא, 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 תעצרו. אני התכוונתי למה שהיא אמרה בראיון ברדיו. את גם חושבת שהגשת כתב אישום על ידי היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, זה ניסיון הפיכה שלטונית? תראה, אף אחד לא דיבר על הפיכה שלטונית. סוף סוף מירי רגב מודה שהיא אף אחד. אבל חכו, בואו לא נקפוץ למסקנות. כל כך באגרסיביות מירי רגב תקפה את היועץ המשפטי מנדלבליט ואת פרקליט המדינה שי ניצן, אולי היא יודעת דברים שאנחנו לא יודעים. היא הרי בטח קרא את כתב האישום. כתב האישום קרא? לא קראתי את כתב האישום. היא מחכה לסרט. עכשיו נראה איזוטופ של מירי רגב. אותו דבר עם תספורת קוצים. זה לא יאמן מה ביבי משאיר אחר. ציבור צריך להכריע האם הוא מאמין לנתניהו, האם הוא מאמין למערכת המשפטית. אבל אתה רוצה משאל עם? בדיוק כך. אני אומר כך. בוא נעמיד את העניין הזה, זו עמדתי, למשאל עם. הרי העם הוא הריבון. אתה רוצה להגיד לי שהמערכת המשפטית תקבע על עם ישראל? אז רגע, כן. המערכת המשפטית תחליט מה הנורמות. כן, כן. אני יכול לומר לך דבר אחד. ראש הממשלה קם בבוקר ומקדיש 100% מהזמן שלו לטובת המדינה, ועוד 100% מהזמן שלו לטובת שאר הדברים האחרים. יושב ראש סיעת הליכוד, מיקי זוהר, האיש שכל כך ליקק לביבי שהקרינה הצמיחה לו מחלוף באמצע השם. ביבי, הוא הרעיל את הליכוד, הוא הרס את המפלגה החשובה הזאת, הוא הצמיח בתופעות כמו מיקי זוהר ומירי רגב ודודי אמסלם וגם אמיר אוחנה ואופיר אקוניס. כל הסביבה של נתניהו היא נגועה בקרינה ביבי אקטיבית. ביבי אקטיבית, היא הייתה רדיו אקטיבית, אבל ביבי השתלט גם על הרדיו.
הרס לא רק את המפלגה שלו, הוא הרס גם את התקשורת. אודי, יש חוק יסוד. אתם קוראים למרד במדינה. אתם מפרים את החוקים, אתם העבריינים. אתם המציאו פה לראש ממשלה סעיפים מיוחדים. ברור שלפחות חצי מהעם חושב שתופרים פה ראש ממשלה. לא ניתן לו ליפול, לא ניתן להפיכה המשפטית שקורית פה כנגד החוק להפיל אותו. הוא צריך להישאר עד הסוף. אני מקווה מאוד שיהיה לו את הכוחות. אני מברך אותו שהקדוש ברוך הוא ישלח לו כוח להמשיך כן. ולהיות חזק נגד כל מבקשי רעתו שלא בצורה דמוקרטית ולא בצורה חוקית מנסים להפיל פה ראש ממשלה שהעם כל כך אוהב. וואו. אחד לאחד הנאום שאני נתתי כשהראל סקאט הפסיד להראל מויאל. שימון! שימון ריקלין, הפרשן לעניין... הכתב... המגיש אפילו. שימון ריקלין. איש שרק בזכות הליקוקים שלו לביבי ושרה נהיה בכלל עיתון... נהיה בכלל איש תקשור. נהיה בכלל. וזה לא רק שימון ריקלין. הקרינה של ביבי יצרה תגובת שרשרת שהגיעה לכל האולפנים. בנימין נתניהו חף מפשע. ואני אומר את זה בוודאות מוחלטת. אני, וכמותי עוד מיליוני אזרחי ישראל, חושבים שמי שצריך לעמוד פה לדין זה לא בנימין נתניהו, אלא מי שתפר את התיקים האלו. המדינה שלא מסגזגת בזכות הימין ובזכות נתניהו, איזה התנסות? ראה, אם אתה גם מסכים עם זה שלפני נתניהו היו רק תפוזים, אז חבל, השיח... באמת, באמת, תפסיק. ההורים שלי, סליחה, ההורים שלי עלו ב-1962 לדימונה, ובנו את דימונה, ובדור שלם. לא עבודות פה, ואתה גם יודע. או, עוד חכם שלמד מתמטיקה עם מיקי זוהר. ביבי סידר עבודה להורים של מאיר כהן ב-1962? כשביבי היה בן 13? היחיד שקיבל פה עבודה בזכות ביבי זה אתה. אתם שמים לב מה קורה, כן? בטלוויזיה, בשנתיים, שלוש האחרונות, פתאום צצו כל מיני אנשים שהם לא עיתונאים, שאין להם ידע או דעות מנומקות, שלא מביאים פרשנות מעניינת, שנהגי המונית שמביאים אותם לאולפן אומרים להם, די, סתמו, אכלתם את הראש עם ביבי. למה הם צצו? כי ביבי הסיט את המעריצים שלו נגד התקשורת, והמנהלים בתקשורת פחדו לאבד צופים. אז עכשיו אלה נחשבים עיתונאים. עוד רגע היינו מקבלים את הצל מנחה את פגוש את העיתונות בסמטה חשובה. ואתם יודעים מה הבעיה הכי גדולה עם הנשורת הגרעינית שביבי משאיר אחריו? שדרך השימון ריקלינים והדודי אמסלמים היא מתפשטת אלינו, אל כל הישראלים. היא מדביקה אותנו. הדמוקרטיה נלקחת מאיתנו. כן. לראות את הרדיפה הפוליטית כנגד נתניהו. זאת רדיפה פוליטית מכוונת כדי להוריד אותו מהשלטון. נעשה פה תפירת תיקים. זה פוטש. אז זה פוטש. להפיל אותו. קל זה הפיכה סימפטונית. זו השמה חמורה במדינה דמוקרטית. עזבו אותנו מהסיפור הזה של דמוקרטיה ויושר ביושר. היי, אני דווקא זוכר ששרת יפה על דמו דמו דמוקרטיה בתקופה שהיית קזבלן. הנשורת הגרעינית של ביבי, היא לא נעצרת פה. הרוח לוקחת אותה רחוק רחוק, עד הצד השני של המפה הפוליטית. תראו למה הקרינה הזאת גרמה. היא הצמיחה מפלגה עם ארבעה ראשים. מפלגה שמתיימרת להנהיג את המדינה, אבל אין בה כלום. הסעיף היחיד במצע שלה הוא רק לא ביבי. נו, אז עכשיו לא יהיה ביבי. אם מה נשאר? מפלגת רק? והשמאל הישראלי, האלטרנטיבה האמיתית לביבי, ייקח עוד שנים עד שהוא יצליח להשתקם מנזקי הקרינה, או לפחות לגדל מחדש את השערות שנשרו בגללו. כל כך הרבה נפגעים, אבל יש עוד תקווה. תחזיקו חזק. גדעון סער. הפוליטיקה, הכנסת, ההנהגה שלנו היא כל כך פגועה מקרינה, שהאיש הרגיל הזה הוא נראה פתאום כמו משהו מיוחד. תראו, הוא הולך זקוף, ויודע, יודע שאחוזים זה רק עד 100. ויש לו משקפיים, הוא בטח חכם, בואו נצביע לו. בואו לא. הוא הצביע בעד לספח למדינה שלנו 3 מיליון פלסטינים. בתור שר חינוך הוא שלח תלמידים לטיולים בחברון. בתור שר הפנים הוא קבע שצריך לסגור מרכולים בתל אביב בשבת. הוא אמר שחוק הלאום הוא החוק הכי חשוב שנחקק בכנסת ה-20, וזה גם מה שהוא יביא איתו ללשכת ראש הממשלה. זה ואשת ראש ממשלה עם חיבה לאלכוהול. כן, הוא מנסה לשכוח כמה מהדברים שירון לונדון אמר.
השר לא יתקן את הנזקים שביבי עשה, הוא חלק מהנזקים האלה. ואחרי שביבי ילך, אנחנו נישאר איתו. איתו ועם החברים שלו, שיש להם עוד דעות, בעוד נושאים, לא רק על מנדלבליט והתיקים של ביבי. זאת היא הטענה של השמאל, תמיד השקרית בכל נושא ובכל מצב. הסודנים הם סרטן בגוף שלנו! תל אביב, זו עיר, עיר שנוגדת כל מה שקשור לרעיון היהודי. טוב, תסלחו לו, הוא לא 100%. מיקי זוהר, ודודי אמסלם, ומירי רגב, גדעון סער, ויאיר לפיד, ובני גנץ, תקשורת שמלאה בריקלינים, מאות אלפי ישראלים, שטופי מוח ומוסתים, זה מה שביבי משאיר אחריו. אז שאף אחד לא ישקר לעצמו שאם ביבי הולך, פתאום יהיה טוב. הרבה זמן לא יהיה טוב. כי איך אומרים? לא יהיה כלום, כי אין כלום.